ועדת המשנה לבטיחות בדרכים. אני יודע שאנחנו כבר עשינו דיון, אבל חשוב לי להדגיש עוד כמה דברים. כי כשאני התוודעתי למה שקורה ביהודה ושומרון, פשוט ראיתי מזרח פרוע, משקל מערב פרוע, מזרח פרוע, תשתיות שלא מתאימות למדינה מתוקנת, כבישים שנכנסים אליהם מכל כיוון. עם הזמן גם גיליתי שבגלל שזה 20 דקות מתל אביב, זאת אומרת מרכז הארץ, מתחילים לעשות שם תחרויות של רכבים והכל, זה הופך להיות ממש מזרח פרוע, כי אין כל כך הרבה משטרה. יש גם חוב מאוד גדול של בערך 300 מיליון שקל של כנסות של פלסטינים שאי אפשר לאכוף. אני ביקשתי להיפגש עם המנהל האזרחי והם מאוד רצו גם לדעתי, פשוט משרד הביטחון לא אישר לי את זה, ואני עוד אין מצלמות שם בכבישים. ובכלל, מה שאנחנו מנסים, בוא נגיד ככה, אם אנחנו בשנות ה-90 נמצאים היום בבטיחות בדרכים ברוב מדינת ישראל, אנחנו בשנות ה-40 נמצאים ביהודה ושומרון, ופשוט האדם שם במובן הזה הוא הפקר. דרך אגב, כשהלכתי לבדוק את זה והייתי בהלם, גם ראיתי כמה דברים, אין פניות מכביש 6 לכיוון שם, יש ממש גדרות שהרוסים לגמרי הוקרו ממקומותיהם, ובאמת אין קליטה בסלולר. זאת אומרת, גם כשהייתי צריך להתמצא שם, פתאום לא היה לי קליטה, בדיוק מתי שהייתי צריך, וחשבתי אז, אם חלילה יש לי תאונה, איך אני מזמין מד"א, או משטרה, או כל דבר אחר. יש שם המון המון מה לעשות. זה מזרח פרוע לגמרי מבחינת הבטיחות של האנשים שם. דרך אגב, כל מי שנוסע שם בכביש, המכוניות שם, הרבה מאוד מכוניות שלא עומדות בשום תקן של שום בטיחות נורמלי, מה שנקרא משטובות, אבל זה לא רק. זה הכל גם שם, סליחה על השפה, שכונה. הסתכלתי על האנשים, הרבה אנשים בלי חגורות בטיחות. זה מדינה, זה ממש מדינה אחרת. עם סכנה אמיתית לאזרחים שנמצאים שם, ולכן חייב להיות עיסוק והכל. אני יודע שברלב"ד שמו את זה כאשכול בעדיפות ונתנו לזה עוד תקציב. אני מבין שבתוכנית הרב-שנתית יש טיפול במוקדי סיכון, אבל אני כבר רואה שזו התקדמות טובה, אבל לא מספיקה, וחבל לנו, אנחנו כאן בוועדת חוץ וביטחון, שהביטחון האישי של התושבים שנמצאים שם הוא ממש ממש לא מספיק. תודה.